אוקיי, אני התחלתי עכשיו את ההקלטה, אז סקרנו את בתי הספר עד עכשיו ואת ההצטרפות להשתלמות המורים, ואנחנו חוזרים עכשיו, משלימים את הסקירה של הקורונה. אמיר, אנחנו איתך. המיקרופון שלך, אמיר. זהו, עכשיו שומעים. מה שאני רוצה לומר, שמצד אחד הפעילות הזו לגבי הקורונה היא צורך שקיים במערכת החינוך, אבל הם לא ידעו לאפיין אותו היטב. לכן עצם העובדה שיש מוצר מוגמר ויש לו איכות, זה מאוד מאוד חיובי. אלא מאי, אנחנו צריכים לשים לב שבמערכת עצמה היו עוד כמה גורמים שייצרו יחידות לימוד בנושא הזה. ואני קורא לכם להיכנס במשרד החינוך, אני אכנס גם, אני אדווח על זה, אבל אני קורא לכם גם להיכנס למה שנקרא פורטל עובדי הוראה, ששם משרד החינוך ריכז במאמץ גדול את כל החומרים, כולל מערכת השידורים הלאומית, כדי לראות קצת מהחומרים האחרים, שמתי שאנחנו מתחילים לדבר על זה, כי אני כבר אמיר, התחלתי לדבר על זה. אז אמיר, תיכנס, כי עלינו, לי אין כניסה לשם. לא, יש לך כניסה לשם, לא נכון. בפורטל עובדי הוראה, כל בר ברב יכול להיכנס לכל החומרים החינוכיים, למעט דברים מאוד מסוימים. תעזור, אתה לא צריך שום לא מילת קוד ולא שום דבר. ויש דבר שנקרא מערכת השידורים הלאומית, שגם לשם לא צריך שום קוד כניסה. ומה שקורה, למה אנחנו צריכים לדעת את זה? כי אני כבר התחלתי לשווק את זה. ואז צריכים להבין שצפויים להיות אנשים, שאם אתה אומר להם שיש את זה, אז הם יגידו, אבל יש לנו כבר את זה ואת זה. אתה מכיר את זה? אז אנחנו צריכים להיות קצת מוכנים, אז אני מציע שתיכנסו. אני אשתדל... אני לא רואה לאן להיכנס, אני בפורטל הזה, ואני לא רואה איפה אפשר להיכנס פה, שאני... תוכניות לימודים. אתה יודע, בוא נעשה אחרת. אני ביום חמישי, אני אעביר לכם כמה כישורים שכדאי להציץ בהם. בסדר? בסדר גמור, בשמחה. אני יודע שמתח עשו... אוקיי, אין בעיה. אני יודע שמתח עשו יחידה אחת, והיחידה שמתח עשו היא, מישהו אחר עשה אותה, לא מתח, והם משווקים את זה כאילו תחת מתח, והם עשו קצת משהו, מודל על המתמטיקה. זה לא קומפריאנציה, זה לא רחב כזה כמו שלנו, אני לא חושב שמישהו עשה עבודה כמו שלנו. לא, זה לא אותה עוצמה, וזה לא אותו היקף, וזה לא אותה העמקה, זה משהו אחר לגמרי. אבל תעזוב, הרי אנשים לא יודעים לבחון ולהשוות, הם רואים כותרת, אז הם אומרים, כבר מישהו עשה. אתה לא יודע איך זה קורה, לצערנו הרב. אז בואו נקדם את זה קדימה, כי עכשיו הזמן. בסדר, אז אני אומר, ביום חמישי אני רושם לי פה לא לשכוח, להעביר כישורים, שגם אתם תסתכלו, חומרים מתחרים בקורונה, ועד נתקדם הלאה. זה הכל. אין בעיה. השתתפו בהשתלמות מורים, השתתפה אריאלה, והיא פעילה, וזה בסדר. לא ראיתי פעילות עדיין ולא השתתפות של מורים מאשקלון, אף אחד דביר מאשקלון לא השתתף בהשתלמות, זה קצת מפתיע, כולל תמרה לו, וגם אף אחד מחבל הבשור. בעיקרון יש שתי מורות שהיו אמורות להשתתף מאשקלון, תמרה ואורית, שתיהן נרשמו, ומשום מה כבר כמה פעמים הן מודיעות לי שהן ייכנסו לשיחה, ובעיות טכניות כאלה. אגב, הם יכולות להאזין לשיחה בהמשך, אבל... אני כבר אמרתי להם את זה, אני מקווה שהם לא לקחו את ההצעה הזאת בתור תוכנית הפעולה. לא חשוב, אבל שיעידו שהם היו וראו. אם אתם רוצים בענייני הקורונה איזו הרצאה או הסבר לתלמידים מתום, הזמן שלכם זה עכשיו, לפני שהוא מתחיל את הסטאז' ויהיה מאוד עסוק. בזמן הקרוב, אם יש צורך לפגוש תלמידים או מורים ולהסביר, אז תום עדיין זמין, ולתאם את זה איתו, כי הוא כבר... יש לנו צורך תום במקיף ד', אתי מדמוני רוצה לדעת על יחידת הקורונה שלנו, תשמח להרצאת אורח גם לכיתת המירים שלהם. אוקיי. ההרצאה בהשתלמות היא מוקלטת, אמנון? מה, עוד פעם, ההשתלמות מוקלטת, כל ההשתלמות מוקלטת. לא, לא, ההרצאה שהוא העביר בהשתלמות בשלומי, היא תאים. גם ההרצאה הזאת מוקלטת, כן? אז זה מצוין, בתור התפלה. ההרצאה הזאת מוקלטת, והיא זמינה, אני יכול לשלוח לכם את הקישור, אבל ההרצאה מוקלטת והיא נמצאת ביוטיוב. נכון, תום? אני אשמח לשמוע לראות ההרצאה, אז אני אשלח את הקישור. היא ביוטיוב, אבל היא כן נמצאת לייב, אפשר להעלות אותה ליוטיוב. כן נמצאת לנו... היא בהחלט... אפשר להעלות אותה.
ביוטיוב, וקרם בכלל, כל התכנים של הקורונה הם מעולים, הם ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה חומר שהוא ברמה גבוהה לתיכון. אז אתם בהחלט מוזמנים להציג את זה, וכך גם התרשמה מזה אירי צדה, שהייתה המפמר לביולוגיה חטיבת ביניים, והיא המפמר לביולוגיה חטיבה עליונה עכשיו. אז באמת אפשר לעשות מזה, גם להציג את זה לבתי הספר, וגם לעשות עם זה שיווק יפה. אוקיי, טוב, עוד נושאים פתוחים שאני לא כיסיתי. רם, מה המצב אצלך? אז ככה, אצלי אז אל קרם, אז הם דיברו בהשתלמות האחרונה, במפגש האחרון, הם בחרו נושא, אתה דיברת איתם על זה גם, הם צריכים לדייק את זה ולהכין תוכנית פעולה. אליאנס, אז אני ואתה נדבר לגבי תוכנית שהכנו להם אחרי הפגישה. לגבי אחמדיה, אז דיברתי איתך גם, הייתה אמורה להיות לי פגישה איתם אתמול, והם פשוט הבריזו. מהפגישה, למרות שהם קיבלו תזכורת כמה שעות לפני, דיברתי על זה עם רולה, היא מאוד התנצלה, והיא צריכה לחזור אליי לגבי מועד חלופי, אני על זה. ולגבי אירוני ג' אז כמו שאמרת עכשיו, אני, כשתגיד לי מתי יהיה מפגש, אז אני אתארגן בהתאם. בסדר גמור, אז היא כבר העבירה את זה הלאה למישהו הזה, בסדר, לדודו הזה. ואגב, זה מזכיר לי... מה? כן, תמשיך. מה? ואני אומר, מטבריה אנחנו מחכים למנהלת, הכדור כרגע במגרש שלהם, הם קיבלו את החומרים והיא צריכה לחזור אלינו. כן, בסדר גמור. חבר'ה, רגע הערה אחת, הכדור אף פעם לא במגרש של בתי הספר, הם עושים את זה במגרש שלהם, זה לא נגיע לשום מקום. הכדור תמיד במגרש שלנו, חלק מהזמן מותר להם לשחק איתו ולכדרר, אבל לעולם אל תניחו שהכדור במגרש שלהם, אם הכדור במגרש של המורים לא יקרה כלום, פשוט זה המצב. תפקיד של מערכת החינוך, מהמורים ועד מערכת החינוך, זה בעיקר לא לעשות. בלי אשליות שזה במידה שלהם והם יכדררו, אנחנו תמיד צריכים להיות פעילים ולדחוף קדימה. בסדר. דביר, מה קורה עם עירוני, עם מקיף א'? היום הייתי שם, נפגשתי עם רחל עמר, רחלי עמר, הם סיימו את כל הוועדות המכוונות, ובתחילת שבוע הבא אנחנו נושב על התוכנית של איך משלבים בעצם את התוכנית שלנו בחטיבת הביניים. יופי, ורחל תורג'מן גם מעורבת או שזה רק... רחל תורג'מן תמיד מעורבת מתוקף היותה המערכת של המעבדות באשכול, היא גם, ואחראית המצוינות בבית הספר השנה, אז היא בהכרח תהיה מעורבת. יופי, טוב, בסדר גמור. ואיך המצב עם תמרה במקיבה, מזמן לא שמענו עליה? יש להם בעצם רשימת נושאים, אנחנו עובדים עליה, מוצאים תכנים, מתאימים את התוכנית, עוד מעט נגבש את הכל ונוציא את זה לדרך. טוב, בסדר, אז יהיה לנו צ'אנס לדבר על זה מחר. בסדר, כמו. עדי, אתה רוצה לזכור קצת את הפעילויות אצלך? כן, בתיכון שם, בגינון טיפולי יש 3 כיתות, הם מגיעים לבית ספר, הם עובדים, זה מתפתח יפה. לגבי עירוני ה', אנחנו עדיין בשלב של גיבוש המערך של הבדיקה. יש שם עדיין בדיקה עם הזרימה של הנחל, כי הזרימה היא פעם לתוך הים, ומפעמי הים, אז מה זרימה עדיין לא סגור. ה-CTD, המוליכות, טמפרטורה ועומק זה סגור. המורה כרגיל, בהציגה למאה, אבל אם הוא לא יעשה בית ספר אחר, יעשה סבי מעיריית תל אביב בעניין, ואו שניתן לו את הגרייס, שזה בית ספר ראשון שעובד פנינו, אבל אם הוא ימשיך במשחקים, זה יעבור לבית ספר אחר. מה עם צופי הים, הם מעורבים? כן. צופי הים, כל מה שנבקש הם יעשו, גם לגבי זה, גם לגבי החנוכיה, בשעה טובה הם התחילו להפליג, ככה שרק צריך להעביר לשם ציוד, אני אעביר בחנוכה, והם יעשו כל מה שאני... אם צריך לתת איזה הרצאת רקע קטנה על החשיבות של CTD ומה זה עושה מבחינת אוקיינוגרפיה וזה, כי זה מאוד משמעותי לאקוסטיקה תת-מימית, אז אני יכול להעביר איזה חצי שעה כזאת. אתה מכיר את הרקע עם עירוני ה', ככה שאנחנו נותנים להם גרייס, כי הם... לא, אני אומר, אנחנו יכולים להכין לנו מצגת, ואז...
אם ירצו, ישתמשו, בסדר גמור. אבל אתה יודע, לא ניתן להם משחק יותר מדי. אם אנחנו נרגיש שאנחנו נעביר את זה לבית ספר אחר, הם הראשונים, אבל הם לא, אתה יודע, גם בית ספר מבינה את זה. זה הסיבה שהיא מוכנה לעשות. לגבי אורנית, אז לגבי אורנית, שזה התפתחות מאתמול, אתם פנו לגבי החינוך המיוחד, יש להם קבוצות תלמידים שהם בעלי יכולות, וכן מגיעים, לא מגיעים, כאלה רוצים לשתף פעולה בתוכנית שהצענו להם. הם כבר מתכננים שאני אהיה שם שנה הבאה ואני לא אהיה שם. עכשיו, המטרה היא להנחות מורה מדע וטכנולוגיה ומורה לחינוך מיוחד, באותה תוכנית שדיברנו, זה אורט, ככה שאם זה יצליח, אז זה כיוון טוב. זה גמור. אגב, זה מזכיר לי, הדחיפה של העניינים קרה, מי אתך את העניין הפתוח עם האורתודוקסי ברמלה, שפנינו אליה, והיא אמרה שהיא תבדוק, ושוב, הכדור אף פעם לא במגרש שלהם, תמיד במגרש שלהם. מחר אני הייתה בקשר בבוקר. כן, יופי, על הכיף. אמנון, רק הנושא האחרון, סיכמתי עם קרם שאנחנו מדברים מחר, ותבהיר את החומרה של זה, של המשאבות של 220 וולט בתוך המים. זה מה שהיום החברות מוכרות, שזה בעיניי אסון בטיחותי. זה זול, זה נוח, זה מה שמוכרים, וזה 220 וולט בתוך המשאבה, 220 וולט בתוך המים. משאבות של אקווריומים כאלה? זה מה של ליבינג גרין מוכרים, וצריך בעצם להעמיד אותם לקיר. כל החברות, זה מה שכל החברות מוכרות, זה קיים בכל החממות. אם אנחנו לא נעשה מעשה, כל בתי הספר ירכשו את זה כי זה זול. ככה שאנחנו חייבים למצוא פתרון. אנחנו, מבחינת המערכות שלנו, זה לא בא בחשבון, אנחנו לא מתעסקים עם 220 וולט ומים, בשום אופן, לא מתעסקים עם 220 וולט עם ילדים בכלל, ובטח שלא עם מים. אנחנו עובדים רק עם 12 וולט. עכשיו, הם המליצו... זאת יותר גרוע מזה, זה 220 וולט ובלי חיבור של הערכה. בדיוק. זה ממש להרוג ילדים. זה ממש להרוג ילדים, ואני אומר לכם את זה מניסיון. אני פעם בילדות נשענתי עם שתי הידיים על מדף של איזה מזנון, שעמד עליו מיקסר, המיקסר קיצר, חטפתי חשמל בשתי הידיים שהייתי רטוב בבריכה, כמעט מתתי. זה פשוט מטורף לגמרי. זה ממש מסוכן. אנחנו חייבים לצאת למצאה שהיא מציאותית ולפתור את הבעיה, כי אתה מבין, מה שהם קונים היום הם לא מבינים. אני מדבר על זה מחר עם קרמה, ואנחנו חייבים להציע הוצאה מעשית גם במחיר סביר. כי זה עולה ל-200-300 שקל עם השבעה, אתה צריך למצוא פתרון שאנחנו אומרים, תקנו את זה ולא את זה. אחר כך יעשו מה שרוצים. בסדר גמור. אוקיי, טוב. חברה, אני רק רוצה לעדכן אתכם. אני העברתי היום הרצאה במסגרת יום חיל הים, שחיל הים חוגג את קליטת אחי מגן מחר, ואני העברתי הרצאה על קליטת הסטילים, פעילויות שנעשו בשנות ה-60, מערך שלם של 12 פרויקטים שנעשו לקראת קליטת הסטילים. אני אשלח לכם קישור, המצגת היא במס, אני מציע שלא תפיצו אותה, אבל אתם מוזמנים לראות, זה מאוד מעניין וזה באמת עורר תשומת לב רבה. עצם התצפית... המצב הוא עד כך גרוע לגבי האוניות האלה, או שזה סתם התקשורת? מה זאת אומרת מצב גרוע? שהאוניות לא עומדות בלוחות הזמנים, יגיעו לחיל הים ללא הציוד, זה אמירות שם... זה אמירה מטומטמת, עדי. מטומטמת ברמה. מה, לא שמעתי אמירה יותר מטומטמת מזה. באמת. שמעתי הרבה שטויות על חיל הים. אבל זאת אמירה מטומטמת, על כלים בזמן... גם ידידנו אומר את זה. עדי, שאלת, אני אומר לך, הכלים בזמן, הם תוכננו לבוא ככה, והם יצוידו בארץ, בדיוק כמו ששר חמש, צוידה בארץ, זה... נו, בסדר, נכון. זה דיבור הזוי. הכל בסדר, הכל מתקתק, הספינות מתאימות, והכל... וצריך אותם, וזה לא קשור לכלום, וזה לא קשור לא לנצל, ולא לאסדות, ולא... צריך פשוט את הכלים, כי צריך לחדש את הצי, והכלים הם בזמן, והם מודרניים, והכל בסדר. כל הדיבורים שלגבי העסקאות זה שאלות נפרדות, אבל לגבי הצורך בכלי, אין על זה בכלל ספק, לא בכלי ולא בצללות, אפשר להתווכח 5, 6,
בשוליים, לא משנה, גדול. זה לא אסון, זה סתם קנטרנות לשמה, זה מה שאתה אומר. זה סתם רוע. קוראים איזה רשעות. מה צריך מאוד לראות בזה, כי זה מאוד חסר שחר. ההפך, החיל חיכה לכלים כל כך הרבה שנים. אני מכיר את האנשים והגדרה רשעות היא הגדרה מדויקת. זה בסדר. אז אתם מוזמנים להקשיב, אני אשלח לכם את הקישור, זה עושה מעניינת, אני נותן פרספקטיבה על המהלך, כי למעשה החיל עבר מהפך גדול מאוד עם כניסת הסטילים, מחיל של שתי משחטות וחצי, וצוללת אחת כשירה לחיל של 12 כלים, וזה מספר אחר והתייחסות אחרת, והמהפכה הזאת הייתה מאוד מאוד משמעותית בתעוזה לפתח כלי חדש, ולבנות אותו לבד, להשלים אותו, וההוכחה הייתה שהשלימו את זה בזמן, והוא הגיע כשירה ל-73, שזה היה די נס, אני הייתי בחיל בשנים האלה, והמחלות הילדות היו רבות, והיה צריך להתגבר עליהן, וזה לגמרי טבעי עם כלי חדש, והסיפור של התשתיות, שתיים הדבר הזה, הוא סיפור מעניין, אז אתם מוזמנים להקשיב. בזה סיימנו, אם יש עוד משהו, אני אשמח לשמוע, אבל לא, אנחנו נעבור הלאה, ואני אדבר איתך רם בנפרד. תודה רבה חברים, להתראות. להתראות. תודה רבה לכולם, ביי ביי.